שוב כאן ויש לי כמה חדשות. אחד, אני מצטער שכבר הרבה זמן לא צילמתי וזה וזה וזה, אתם יודעים. 2, חדשות טובות. הגיעו השחורים והאדומים לחנות לוק, גומיות שחורות ואדומות, אדום ג'לי ושחור רגיל. אוקיי? אז היום אנחנו נעשה מה נעשה? אוקיי, בוא נעשה היום זבלון. אוקיי? מדריך זבלון. אז בוא נתחיל. קודם כל צריך את זה שלנו ככה. אוקיי. כולם כבר יודעים איך לעשות את זה. אז בוא נתחיל לעשות את הזבלון. אוקיי, הוא יחץ כאן אבל זה לא כל כך משנה. נעשה זבלון בצבע ירוק, אבל אני חושב שבאמת יותר מתאים לזה כחול, אבל יש לי כבר כחול, אז פה נעשה ירוק. אוקיי, שני ירוקים כאן. תתחילים. אוקיי, שתי ירוקים פה. אוקיי, שמתם שתי ירוקים פה, לוקחים שני ירוקים נוספים. ודרך אגב צריך לזה חרוזים, צריך חרוזים לזה. אוקיי, איזה חרוזים נעשה? אני מתלבט אם לעשות חרוז רגיל. אוקיי, אני אעשה חרוזים, בא לי לעשות חרוזים מיוחדים. אם אני אעשה את החרוזים האלה, זה יראה כזה ממש לא יודע, אני יודע שזה לא יראה כל כך יפה, אבל בא לי בכל זאת לגוון קצת. אז מה אני אעשה? טוב, אני אעשה את החרוזים האלה. שמנו שתי ירוקים פה. לוקחים עכשיו. רגע. עכשיו לוקחים שתי גומיות. יודע מה? מכיר, עכשיו צריך להשחיל שתי גומיות בתוך החרוז. אני לא יודע אם אני אמור להסביר לכם איך עושים את זה, כי אתם כבר יודעים ואני הסברתי את זה בהרבה סרטונים טובים.
אבל אני בכל זאת אסביר. אלה חרוזים שלא ממש צריך לעשות איתם, פשוט אני יכול להשחיל ככה בחרוזים האלה, פשוט משחיל ככה, או שאני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש גם מסרגות כאלה קטנות קטנות. בעצם אתם יודעים, מי לא יודע, מכניסים את החרוז בפנים, שם פה, סליחה על הרקע מאחור, רק שנייה, זה להשתיק. זה ירס לכל הסרטון. לוקחים שמים פה ומשחילים את החרוז לכאן. הופ, תראו, השחיל רק גומיה אחת. אני פשוט יחזיר את זה, ישחיל מחדש את שתי, שים כאן את שתי הגומיות ושוב למשוך. הופה, הנה עכשיו שתי גומיות בפנים. אני שם איזה רגע פה. הופה. אוקיי, הנה, חרוז פה. בעיקרון אנחנו נצטרך 3 חרוזים. אוקיי, ככה זה. קח את החרוז ונשים פה. שימו לב איפה אני שם את זה. פה. איפה שהפסקנו, אחרי 2 הגומיות. זה נראה ככה. שים כאן עוד 2 ירוקים. אוקיי, שימו לב. עכשיו, אותו דבר, פשוט נעשה עוד 2 כאלה. אוקיי, כי יש לו בעיקרון 3 עיניים. רגע, אופס. סליחה, אני כבר אמור לשים כאן את העיניים. הופה. פשוט לילה מסודר. עכשיו נעשה אותו בעין. שים את העין פה. אז אני אקח 2 גומיות. יש כאן 2. ונוציא את החרוז. אופי, 2 גומיות כאן. ונשים את החרוז כאן. בהמשך. וכפי שיודעים, עוד גומיה. ממשיכים עוד גומיה אחת. אותו דבר כאן, כמו בצד השני. קחים אחת, כמובן 2 גומיות, נכון? כל פעם 2. חרוז כאן. שתי גומיות. ושם פה. פה רגע. 2 גומיות. שם פה. רוצה שיראו את זה ממש מדויק. אוי, ברח לי. טוב, אנחנו כבר יודעים מה אנחנו עושים. אני הסברתי את זה הרבה פעמים. שים את הדבר הזה. כפי שאמרתי, אותו דבר בצד השני.
אוקיי, זה מה שיצא לנו. שימו לב. בעצם אלה המחושים, העיניים שלו. ובוא נמשיך. אוקיי. שנייה רגע, אני מתלבט אם להפריד את זה. או אני מתלבט אם לעשות את העיניים עכשיו בנפרד כאילו, או עכשיו פשוט להמשיך כאן את הגוף. טוב, אני כבר רק שנייה אחת. רק שנייה. אוקיי, אז אני החלטתי, אני עושה את העיניים בנפרד. כולם כבר יודעים קטבנג. 1, 2, 3. שמים פה. קטבנג אחד פה. אוקיי? עוד קטבנג. 1, 2, 3. פה. קטבנג נוסף. פה. 1, 2, 3. אני לא יודע ממש כמה הוא זבלון, אבל הוא די דומה לזבלון. עכשיו כבר כולם יודעים. מתחילים בסריגה. אוקיי. אז קטבנג לאחורה. ומעלים. בחרוס כאן סורגים רגיל לגמרי. לוקחים את זה, פשוט סורגים ככה מעל החרוז. מובן, פשוט ככה סורגים. לא להתייחס אפילו לחרוס. כאן אם הוא קצת מפריע, אתם לא מפחדים. כי הזמן הוא קצת מפריע. אל תפחדו. פשוט לסרוג רגיל. או שתזיזו אותו קצת, או שתזרקו עליו, לא משנה. אמצע. קטבנג אחורה, לא עושים. לוקחים, שמים. אני קודם מפריע לי. צריך להזיז אותו, לאחור, לקדימה, לצד, פשוט להזיז אותו. אני רוצה לנסות לצמצם את הסרטון הזה. הופ. לשתי חלקים. אפילו ל3 יהיה טוב. תראו, זה יצא לי, אני פשוט שם את זה. כי אני סורג אותם בנפרד. לוקח קטבנג חדש. 1, 2, 3. ושם כאן. כי זה יצא לי הקטבנג. לוקח וסורג. תשמעו, אבל באמת סוף סוף האדומים והשחורים הגיעו לחנות לוק. אני כבר עוד ביום ראשון אני כבר אלך לקנות. אני חושב. אוקיי, סרגנו הכל. סרגנו הכל כולל הכל. עכשיו מעבירים אותם למסריגה. לוקח, מוציא. לוקח,
מוציא ולוקח ומוציא. שימו לב, זה מה שעשה לנו. הופ, זה עומד אפילו להשתחרר לי. ממש צמוד. זה מה שעשה לנו, אתם רואים? זה נראה ככה כאילו. אוקיי, אז אני פשוט אשים אותם איפשהו. אני אשים אותם כאן, בסוף הסורג. הופ, 1, 2. הבנתם? זה מה שיוצא לנו. אני חושב באמת הייתי צריך לצאת את זה בחרוז רגיל, הם ממש גדולים מהעיניים האלה, אבל אני עדיין לא יכול לדעת, יכול להיות שזה יצא יפה. אוקיי, חוזר לסוף המסרגה. עכשיו מה בעצם עושים? עכשיו עושים את כל הגוף. אוקיי. רק דקה. אוקיי, אז יאללה, בוא נעשה את הגוף. איך אני אעשה את הגוף? כך. אני שם גומיה, שימו לב, כאן. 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 סליחה, בצד השני. שם גומיה. כאן. אוקיי, בצורה הזאת. אוקיי, מפה לפה. ככה בעצם הכל מתחבר עם הגוף. אוקיי, שמנו 1, נשים עוד 1 כאן. אוקיי, ואז אני ממשיך. אוקיי, אני שם פה מכאן 1 ו1. אני חושב שאני אעשה את הסריגה לבד, בחלק לבד, ואת החיבור. טוב, שימו לב, אני אקח את הטלפון רגע. זה מה שיצא לנו עד עכשיו, שימו לב. אתם רואים מזה? זה מה שיצא לנו. אוקיי. אוקיי, ככה וככה. מה אני אעשה עכשיו? ממשיך. עכשיו בעצם יש לנו את החלק של הפה. אוקיי? את הפה אפשר לעשות אדום, אפשר לעשות אותו בהרבה מאוד צבעים. מאחר שלי, כן, מקרה עצוב מאוד, עדיין אין אדום. אני לא מאמין שאני אומרת, אבל אני אצטרך להשתמש בגומיות לא מקוריות. עכשיו, מפני שאני לא יכול לומר את זה, וזה עדיין מכאיב לי לומר את זה, אני אשתמש בצבע אוקיי, אני אעשה פה מגניב, אוקיי? אני רוצה לעשות פה צהוב כתום. אני אעשה ככה, שימו לב. מה אני אעשה? אוקיי.
אני אעשה את הפק הזה. כך, נכון, צריך כל הזמן לעשות שני גומיות, שני ירוקים, שני ירוקים, שני ירוקים. אני אעשה גומיה אחת צהובה וגומיה אחת כתומה. ככה. עוד מעט אני אראה זה יותר קרוב. אוקיי? במקום לקחת שתי גומיות באותו צבע, אני לוקח אחת צהובה ואחת כתומה. כתומה. אופס, לקחתי שתיים כתומות. שימו לב. אחת כתומה, אחת צהובה. אף פעם לא גיוונתי ככה, האמת היא. אוקיי, לוקחים שתי ירוקים, שמים כאן. שני ירוקים נוספים, שמים פה. שני ירוקים נוספים, שמים פה. שני ירוקים נוספים, שמים פה. אוקיי. שני ירוקים נוספים, שמים פה. שני ירוקים נוספים, שמים פה. ושני ירוקים נוספים, הופה. עכשיו אנחנו נשים את זה ככה. שימו לב. שימו לב מה עשיתי. ככה בעצם. אוקיי? נשים עוד אחת בצורה כזאתי. ממש ברור. אוקיי. ונשים עוד אחת בצורה כזאתי. בעצם זה נראה ככה. מזה למעלה עד ללמטה. כי זה בעצם הגוף של הזבלון. חכו, זה עוד לא הסתיים. עכשיו בעצם אני מתחיל לשים את העיניים. אוקיי? לוקח קצה של עין אחת ושם פה. איפה שמתי? פה. בדיוק בלמעלה של הגוף. איפה שהתחלנו. לוקח עין נוספת ואני שם פה. אוקיי? שימו לב. זה בינתיים הגוף. עין נוספת. אני שם. רגע. וואי, מה זה מצטער על הרעש הזה? פה. באמצע. בראשים. שנייה, אני אלך רגע לעשות שקט. רגע. מה זה מצטער על הרעש? הופה. אוקיי, שמתי את כל שלושת העיניים כאן. עכשיו מה אני עושה? תנו לחשוב מה עכשיו אני עושה. עשיתי את זה. אין מה לעשות.
וואי, זה יכול ממש להיות מגניב. ואני יודע מה אנחנו רוצים לעשות, אוקיי? לוקחים שוב צהוב כתום, ועושים עליו קדבנג, 1, 2, 3, אוקיי? לוקחים עוד כתום צהוב, ועושים קדבנג, 1, 2, 3. לוקחים עוד צהוב כתום, ועושים עוד קדבנג, 1, 2, 3. זאת אומרת 3 קדבנגים עשינו על 6 גומיות. זה מה שיצא. עכשיו מה נעשה? ניקח צהוב וכתום ונעביר את כל הקדבנים עליו. קדבן ראשון, זה ממש קשה. קדבנג ראשון, קדבנג שני, וקדבנג שלישי. רגע, יש לי כאן איזה... אוקיי. הנה, אז כולם כאן, ואני שם אותם כאן. שימו לב. על הפה. זה בורח לי. שנייה. הצהוב בורח לי. אני מחזיר אותו. הופ. הנה, אני אחזיר אותו. הוא בורח לי. אני לא מבין שזה קורה, אם הוא בורח לי, צריך לעשות את כל הפה הזה מחדש. הנה יופי. עכשיו יש לנו כאן את כל הקדבנים על הפה. וזה גם בכוונה בצבע הפה, כי אני רוצה לעשות לו פה מגניב כזה. משהו ממש ממש מגניב. שימו לב איזה פה יש לו אז. ממש גדול ומגניב כזה. אתם רואים איזה פה יש לו? עכשיו מה נעשה? אוקיי, עכשיו בוא נעשה לו את כל למטה שלו. בוא נעשה לו כאילו את המשטח הג'לי עליו. משטח הג'לי הזה שהוא עומד עליו. אנחנו נעשה את זה סריגה. כמו צמיד כזה. שימו לב מה אני עושה. 2 גומיות שם פה. בנפרד. 2 גומיות. כמו שעושים ידיים. 2 גומיות. עוד 2 גומיות. עוד 2 גומיות. רגע, יכול להיות שזהו? שנייה, תני לחשוב. כן, בסדר. וזהו. 6 גומיות בעצם. צורה כזאת, 2, 3, 4. וקדבן. 1, 2, 3. ונסרוג. אוקיי, קדבנג. אחורה. אוקיי, סרקתי את כל זה. ולוקחים את זה. שימו לב, לקחתי את ממש הצמיד הקטן הזה, היד הקטנה הזאתי. למרות שזה לא יד, בוא נגיד את זה. מילה לא יפה, ישבן. איפה אנחנו נשים את זה? את כל זה בעצם. נשים את זה כאן. שימו לב. פה. קח את זה ונשים כאן. מפה. תראו איפה אני שמתי את זה.
אחד מתחת לפה, ואני אקח את הקטבנג הזה ואני אשים פה. שימו לב, אני לוקח את הקטבנג ושם אותו פה. בעצם ככה. מבינים? בצורה כזאת. כאן 4 גומיות שתופסות, כאילו, וכאן הקטבנג. זה אמור לעשות לו עגול כזה, משהו עגול. אפקט עגול כזה. כן, ניקח עוד ירוקים. אותו דבר עושים גם בצד השני. עוד 2 גומיות. 2 גומיות. 2 גומיות. וקטבנג. 1, 2, 3. ואני סורג. בסך הכל הדבר הזה עשוי מ7 גומיות. 6, 3 זוגות וקטבנג. לקחתי, ומה אני עושה? את זה כאן, את זה אני שם פה, ואת הקטבנג פה. רק שנייה. דקה אחת, אני כבר חוזר. רק שנייה. וואי, מה זה מצטער על הסרטון הזה שכולו רעש. אוקיי? אז אני שם את הקטבנג פה. בפג אחד מתחתיו. אז בעצם זה זניק לנו את זה. עכשיו מה אני עושה? עכשיו בעצם נשים פה קטבנג. ניקח עכשיו, סיימנו לעשות כל החיבורים, נעשה כאן קטבנג. 1, 2, 3. שם פה. כאן. בתחתית של הכל. ועכשיו בואו נתחיל לעשות דבר שאני אוהב לעשות, חיבורים. מה אני עושה? לוקח ככה. אחד כאן. אחד כאן. אין כאן לעשות הרבה חיבורים. שמתי אחד כאן, אחד כאן, ואחד כאן. בסך הכל עשיתי כאן 3 חיבורים. 1, 2, 3. כאן יש לי כבר חיבור, וכאן לא צריך למטה. אוקיי? עכשיו בואו נתחיל לסרוג. הופ. בסריגה אנחנו כבר נעשה... לא, אולי נעשה את הסריגה עכשיו. תראו מה יש לנו כבר. אוקיי, אני רוצה לעשות את הסריגה עכשיו. אוקיי, אז קדימה. פותחים את הקטבנג. לוקחים את מה שלמעלה. וסורגים. וממשיכים את כל האמצע בעצם. הופה. וואי, כמה רעש, יו. משגע לי את השכל, יו. יו, אתם שומעים את ההתבחיות האלה? אתם שומעים את הדברים האלה?
רגע. אני טועים לעשות משהו בפה, שיטה מיוחדת. כן, אוקיי, תשמעו. אני לא סורג את זה של הפה. תחזירו את זה. אני הולך את הפה לכאן. לוקח את הפה למעלה. אוקיי? למעלה. צורה כזאתי. לוקח אותו לכאן למעלה. סורג. ואז מחזיר את הפה. אוקיי? פשוט רציתי שהפה יהיה מעל הסריגה. וממשיכים לסרוג. הנה זהו. עד למעלה. עד לכאן. עכשיו ממשיכים עם הצד. לוקחים את מה שלמעלה וסורגים. אני לא יודע איזה סדר זה אצלכם, זה מה שלמעלה יותר. אוקיי, כאן זה קצת קשה לסרוג את זה, בגלל מה ששמנו כאן, הישבן. טוב, אז, וואי, אופס. שנייה, ברח לי שם הישבן, שנייה. רגע. יש להם הרבה פשלות. אוקיי, בסדר. אני סרקתי מכאן לכאן. אוקיי? ואני ממשיך. אני לוקח את הישבן אחורה. וסורג. ממש מצטער שזה ממש קשה לסרוג כאן. אוקיי? אני לוקח את הישבן אחורה. וסורג. הגעתי לפה. בפה לא צריך לעשות כלום. לא מורידים אחורה, לא כלום. ממשיכים לסרוג כרגיל. עד למעלה לעיניים. אוקיי, שימו לב, הגעתי לכאן לעין. עכשיו מה עושים? במקום להמשיך קדימה, לא ממשיכים לכאן כמו שאנחנו בדרך כלל עושים, ממשיכים לכאן. אוקיי, לכאן. אוקיי, שימו לב. הופה. אתם מבינים מה עשיתי? במקום לקחת אותו, בדרך כלל אני לוקח אותו פה לפה, אני לוקח אותו מפה לפה, מפה לפה. אוקיי? עכשיו אותו דבר צד שני. קט בין כאן אחורה. סך הכל אמור לצאת לכם כאן. תראו עיגול. ישבן אחורה. שתי גומיות למעלה. פה. פה.
מפה. יו, עכשיו אני נזכר שלא שכחתי להשאיר גומייה בהתחלה. אם אתם השארתם, אז כל הכבוד לכם. יהיה לי עכשיו קצת יותר קשה. אוקיי, מכאן לכאן. עכשיו אנחנו יודעים מה לעשות, נכון? מפה לפה. פה לפה. לוקחים את העין אחורה. אופס. אוי אוי אוי, רגע. רק שנייה, השתחרר לי משהו. אוי, כמה פשלות. כמה פשלות ליום אחד. פשוט לא אמיתי. וואו, רק שנייה, לי פשלה ענקית. יו יו. אוי אוי. כן, לקחתי את השתי גומיות הלא נכונות. פעם ראשונה שהדבר הזה, המעצבן הזה קורה לי. אוי, זה מעצבן. רק שנייה, אני צריך עכשיו לפתוח את הרבה מאוד מסוים. אוקיי, הנה. אוקיי, הבאתי את זה מכאן לכאן. עכשיו מה עושים? אוקיי. לוקחים את הכל בצורה כזאתי. לוקחים את הכל. וואי וואי, אני לא ממש בטוח שאני אוכל להראות את זה. רגע. כן השארתי גומיה כאן. כן, השארתי גומיה שקופה. אוי. כן השארנו גומיה, זה בסדר. גומיה שקופה. מזל. לא הייתי משאיר גומיה עכשיו, הייתי צריך להסביר איזה 4 שנים. לא הייתי משאיר כאן, לא, בקושי רואים אותה. רגע. שנייה, היא נבלעה לי פשוט כאן. אוקיי. גם כולם כבר יודעים מה עושים. כן, השארתי גומיה. אוקיי, אז כולם כבר יודעים מה עושים, נכון? הנה. פה משכתי את הגומיה החוצה, לוקחים את זה כאן. אוי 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 אוי. רגע, אני מוציא את הגומיה הזאת. יודעים מה? אתם כבר שמתם גומיה. למה? אני עכשיו ארשום לכם בלינק בסרטון. שימו גומיה שקופה. שימו גומיה שקופה לפני שאתם מתחילים.
כן, הם שם בלינק של הסרטון. אוקיי. אז מה אני אעשה? אני לוקח גומיה שקופה. אני כבר הסברתי איך לעשות את זה, אז אני לא צריך להסביר. גם בהרבה מאוד סרטונים שלי אני הסברתי. לא צריכים שאני אסביר. או. אוי אוי. יואו, אני לא מבין מה קרה לי עכשיו בגלל שלא שמתי גומיה. זהו, התוכנית הזאת יורדת לפנסיה. אני לא מאמין. אין, אני לא מאמין. לא, זה לא קורה לי. כן, מה שאתם רואים עכשיו זה הפשלה הכי גדולה שלי בעצם. יואו. אוקיי, אני אנסה להוריד את החלק הזה בסרטון בעריכה. תעבירו קצת בסרטון עד שאני אסדר את זה. פעם ראשונה שדבר כזה קורה לי, אני לא מאמין. לא שמתי גומיה שקופה, לא. יואו. תעבירו אחורה, תעבירו. אני לא אצליח לתקן את זה. דבר כזה קורה לי. יש כל זה. הופה. קרו לפחות עכשיו איזה 10 דקות לסדר את זה. אני לא מאמין. זה מה שנקרא פשלות. נראה בגלל כל ההפסקה הזאת מהגומי לום כבר אני בכלל
אוקיי. יש מצב שיהיה מצב שאני אפילו אסדר את זה בעוד 2 דקות. יואו, תראו, עשיתי סרטון היום של שעה שלמה. טוב, זהו, הצלחתי לסדר את זה. שימו לב, הכל כאן. עכשיו אתם אל תשכחו. אני עכשיו שוב אנסה לשים גומייה שקופה. לא בטוח שגם הפעם אני אצליח, אבל הפעם יהיה לי יותר סיכויים. בזה אני בטוח. רגע. רק שנייה. שקרה לי היום, אני לא אשכח אותו בחיים. יואו, גומייה הזאת כל הזמן בורחת לי. איפה הפרק של סבתא? אני צריך אותו. אז תביא לה אותה. חכי. אז תביא לה אותה עוד מעט. מצטער שנייה על ההפרעה. אני לא יודע מה אני יכול לעשות, יואו.
הצלחתי הפעם. טוב, עכשיו תביא את הפלאפון. אני צריך. אה? אני צריך אותו, אני באמצע. מה, אתה מצלם איך אתה עושה את הזה? אני דתי. כן, כבר שעה. הכיתה דתי, הכיתה דתי, הכיתה דתי, הכיתה דתי. אני הייתי מצטער סוף סוף, אבל לפחות הצלחתי להשחיל את הגומייה. וכבר יודעים, עושים את הקשירה. מושכים, מותחים. וזהו, אני רק עכשיו מושך את זה. זהו, סיימתי. זהו, אני שומר במסרגה. מוציא. מצטער אם היה הרבה פשלות. הרבה. המון. כמה פשלות. זה דבר קטן, זה צריך עדינות. ועכשיו אני שומר את זה אצלי ביד, את הגומייה. יש לי פלסטר גם, אם אתם שמתם לב. ממש קשה לצלם ככה. וזהו. עכשיו אני רק מוציא בזהירות רבה. הופה. טוב, אז זה מה שיצא לנו. אני אקח את הגומייה הזאת, ילפלף אותה בעין. וזהו, זה מה שיצא לנו, שימו לב. אני חושב שזה אבל ממש יפה יצא לי. שימו לב איך יצא לי. אוקיי, שימו לב, זבלון. זה ממש יפה, קצר על הפשלות. שימו לב, רואים את העין הזאתי? לפלפתי בה כמה פעמים את הגומייה השקופה. אפילו לפלף עוד כמה פעמים, שהיא ממש תהיה קשורה אליה. טוב, אז זהו. זהו להיום, זבלון. ממש ממש מגניב. כמו מפלצת כזאת יותר. נכון? אז תודה שהייתם איתי, ביי.